שלום לכולם, אתם כבר אחרי השלב שהגעתם למכון, לקחתם את המזוודות, הגעתם למעבדה אצלכם, פרקתם את המזוודות, הכל נמצא על השולחן, ובשלב הזה אנחנו נשמח להסביר לכם איך כדאי לערוך את החדר בצורה הכי פשוטה והכי מהירה ויעילה. אז בואו נתחיל. יש לנו כאן את 4 ארגזי הכלים. בארגז הכלים עם המדבקה האדומה יש לנו 4 תבניות שקעים ובקבוקונים עם תמיסות. את כולם אנחנו מרכזים על השולחן. בארגז הכלים האדום יש לנו גם את 4 המנעולים האדומים. בארגז הכלים עם המדבקה הירוקה יש לנו 4 מנעולים אפורים. אנחנו מוציאים גם אותם. יש לנו את הקשים שמחליפים צבעים. אנחנו גם אותם נרכז. יש לנו 4 צנצנות עם חלקי פאזל, עם המנעולים הצהובים, ו4 כוסות פלסטיק. בואו נעבור לקופסאות A. קופסה A בצבע אדום, יש לנו 4 מדי מוליכות, גם אותם אנחנו מניחים על השולחן. בקופסת המתכת A סגול יש לנו את 4 הקופסאות ל4 הצבעים. בכל קופסה בעצם יש פה את החרוזים, את הנייר ההידרוכרומי עם חור לטפטוף המים, וזה סגור באזיקון. לזה עליכם לחבר גומיה וטפי. ואת הקופסה הזו מחביאים בחדר. בסיום השימוש חשוב מאוד לפתוח באמצעות מספריים את האזיקון ולייבש טוב טוב את הנייר לפחות כשעה ולהחזיר למקום. אם יש לכם הפעלה נוספת, קיימים אזיקונים נוספים לסגירה מחדש של הקופסאות. בקופסת A הצהובה יש לנו פשוט בקבוקי פלסטיק, 4 בקבוקים, ויש לנו קופסאות פלסטיק קטנות המיועדות למילוי אבקות. נעבור לקופסה A ירוק, יש לנו 2 תרמוסים. אוקיי. בקופסה של האיירובוט יש לנו 4 מוביילים מסודרים עם מחיצה ביניהם, חשוב אחרי זה להחזיר אותם למקום, שנתלה אותם ברחבי החדר בהמשך. וקופסה אחרונה זה הקופסה של הכספת, בתוכה אנחנו מאחסנים 4 מנעולים שנועלים את הבקבוקים, את בקבוקי הפלסטיק, אנחנו נשים אותם לידם. חוץ מזה יש לנו מנעול משותף עם 4 הצבעים, יש לנו מנעול לכספת, יש לנו מטען וסוללה שבודקת את המטען, יש לנו מנעול רזרבה אם במקרה חס וחלילה ייעלם איזה מנעול או לא יפעל. יש לנו כאן 2 מבחנות, אחת עם מגנזיום ואחת עם חושת. וזהו. נפתח עכשיו את הפולדר שבתוכו יש את כל הניירת, נעבור דבר ונראה מה מכיל. אז יש לנו כאן רשימת חומרים וציוד לחדר בריחה, איך אנחנו צריכים לארוז בסופו של דבר בקופסאות. אוקיי? יש לנו פשוט עוד רשימה של חומרים וציוד לחדר בריחה, איך אנחנו מסדרים על השולחנות לפני שהתלמידים נכנסים. ויש לנו כאן מפה עם הקודים מפורטים, שזה מאוד חשוב שהמורה יהיה איתו צמוד לאורך כל ההפעלה. זאת מפה שאיתה המורה הולך לאורך כל חדר הבריחה, בו יש את הקודים של כל החידות של כל הקבוצות. כל הקבצים האלה נמצאים בתיקייה דיגיטלית שהמורה שעורך את החדר בריחה יקבל אליו.
יש לנו כאן 4 משקפיים פילטר אדום, יש לנו כאן רמזים לקופסה A, יש לנו פה קופוני מתנה, שזה שובר של הקוביות קרח. יש לנו כאן את המפה של השקעים. יש לנו כאן גם רמזים לחידת המנטוס. יש לנו כאן רמזים לחידת המוליכות. יש לנו כאן 4 לוחות מתכת לחידת הפאזלים. יש לנו כאן דיסק עם הסרט פתיחה והשעון. יש לנו שלטי אין כניסה, chemical escape, שלטים של הפסקת מים יזומה שכדאי לשים ליד הברזים, ומספרים לרול-אפ, ככל שהימים מתקדמים משנים את המספרים. בית הספר צריך לספק את המגש, כפפות, עפרונות ואת התמיסות שנמצאות בבקבוקי הטפי. החידה הראשונה אנחנו שמים 3 בקבוקי טפי עם מדבקה ירוקה, שבתוכם יש את 3 התמיסות. יש לנו את מפת השקעים, אני בוחרת את הירוק כמובן, יש לנו תבנית שקעים, והחידה הראשונה מוכנה. את 4 המגשים המוכנים מפזרים על שולחנות המעבדה. עכשיו אנחנו נעבור לחידת הקשיות. שוב, לקחנו את קופסה A, קופסה ירוקה, כאשר בתוך הקופסה אנחנו שמים את הרמז. אנחנו נשים 3 קשיות בצבעים, ב3 צבעים. כוס פלסטיק עם המדבקה הירוקה. אנחנו סוגרים את הקופסה, לוקחים את המנעול האפור עם המדבקה הירוקה כמובן, ונועלים. את כל הקודם ניתן למצוא במפה שיש לכם. תפקידם של התרמוסים לאחסן את קוביות הקרח לקופוני הקרח. חידה הבאה, חידת מד המוליכות. יש לנו ארגז כלים, לקחנו עם המדבקה הירוקה, ולתוכה אנחנו מכניסים מספר פריטים. קודם כל, אלה פריטים שהלבורנטית צריכה להכין. 3 כוסיות כימיות בנפח 100 מיליליטר, 3 כפיות, טוש לא מחיק, עט ונייר. בנוסף, את החידה עצמה, שוב אני לוקחת עם המדבקה הירוקה ומכניסה לקופסה, ושמים בקופסה גם 3 כוסיות מפלסטיק עם המדבקה הירוקה כמובן. כשיש לי נקודה אחת, הלבורנטית אחראית למלות עם החומר KCl, 2 נקודות צריך לשים גלוקוז, ו3 נקודות CaCl3, כאשר הם מלאים, גם אותם שמים בתוך הקופסה. והדבר האחרון, מד מוליכות. אם לוקחים את מד המוליכות שאנחנו צירפנו, אז יש לפתוח את הקופסה, ולחבר את המחבר לסוללה, לסגור, ולהכניס לקופסה. כשכל הציוד הזה נמצא, הכל כתוב כמובן בדפים, אנחנו סוגרים את הקופסה, לוקחים את המנעול האדום כמובן עם המדבקה הירוקה, נועלים ומחביאים. בשלב הבא לוקחים את בקבוק הפלסטיק, ממלאים במים מזוקקים עד הקו העליון. המים בעצם משמשים אותנו ל3 חידות, ולוקחים את המנעול כמובן עם המדבקה הירוקה, בודקים שהקוד מתאים לצבע של הקבוצה, לוחצים על הכפתור הכסוף, ברגע שהוא נפתח מלבישים אותו על הבקבוק, רואים שהוא נסגר, שומעים. כמובן לא לשכוח לבלגן את הקוד כדי שהתלמידים לא יוכלו לפתוח בקלות. ולבסוף נשאר לנו רק להחביא
את שאר הדברים בחדר. משקפי הפילטר אפשר להדביק מתחת לשולחנות. את לוחות הפאזל אפשר להחביא מאחורי וילונות, בתוך ארונות, מה שתמצאו לנכון. את הצנצנות של חלקי הפאזל גם פשוט בארונות או בכל מקום. כאן יש את המוביילים, כמובן שיש חוט לכל מובייל, ואפשר לתלות אותו ברחבי החדר כיד הדמיון העולה עליכם. רגע לפני שסוגרים את ארגזי הכלים, חשוב להכניס 4 אלמנטים שבעצם יגרמו לתלמידים לעבוד בשיתוף פעולה. פס מגנזיום לארגז הירוק, נחושת לצהוב ושני טיילי תנינים לשני הצבעים האחרים. סוגרים אותם ומחבאים אותם בחדר. אז אנחנו נעשה עכשיו בדיקה של הכספת. ניקח את המטען, נחבר אותו, ונראה שאכן נדלק צבע כחול. דרך אגב, אנחנו מבקשים לא לגוע בכלל בכל הערכה הזאת. אוקיי. עכשיו אנחנו ניקח 2 תנינים, שזה כמובן רק לבדיקה. אצל התלמידים התנינים האלה מוחבאים וזה חלק מהחידה. אנחנו ניקח גם סוללה. אצל התלמידים מוחבאים הפס מגנזיום ונחושת, וככה הם יסגרו מעגל חשמלי. אנחנו רוצים לבדוק שזה עובד עוד לפני שהחדר עובד, ולכן אנחנו רוצים לראות. אנחנו נחבר תנין אחד, את השחור לשחור, אדום לאדום, וננסה לסגור מעגל חשמלי ונראה מה קורה. אנחנו מנסים משני הצדדים של הסוללה, ואנחנו רואים שאכן זה עובד. מעולה. כמובן חשוב לזכור שהמינוס זה השחור והפלוס זה האדום. אחרי שבדקנו וראינו שזה עובד, אנחנו מכינים את הכספת, אנחנו סוגרים את המנעול המשותף עם 4 הצבעים, אנחנו רואים שכאן יש לנו את המדבקות עם 4 הצבעים, אנחנו סוגרים את הכספת לפי הקוד המתאים, וכמובן מבלגנים את הקוד. בסיום הבדיקה כמובן לא לשכוח לנתק את המטען ולשים אותו בצד לטעינה כדי שהוא יהיה מוכן לנו להפעלת חדר הבריחה. חשוב לשים לב לא לנעול עכשיו את הכספת לאחר הבדיקה, אלא רגע לפני שמתחילים את חדר הבריחה, מכניסים לקרקעית של הכספת שוקולדים כמספר התלמידים, שמים פה את כל הפלאפונים של כל התלמידים, לא לשכוח לחבר את המטען, וכמובן רק אחר כך לנעול את הכספת ולהשאיר אותה בצד. בהצלחה רבה.